טוב, הקדמה, ראשית, באמת סדר הלימוד השתנה. אם דיברנו בזמן הקודם על לימוד של קרח א' למשנה ברורה, אנחנו עוברים ללימוד של קרח ב' מכל מיני סיבות שהיה לנו דיון בצוות הרמים, והחלטנו שמבחינת הקניין שכדאי לקנות בשלב הזה בישיבה, כדאי לעסוק ביותר בנושא של ברכות וסעודה, דברים שגם תלמידי חכמים מובהקים לא בקיאים בהם, לא בקיאים בנושא הזה, בנושאים האלו, ואנחנו נתקלים בשאלות שעולות מתוך ההלכות של סעודה וברכות אין סוף פעמים ביום, ולכן החלטנו קצת לשנות ולעסוק באמת בהלכות סעודה, ברכות, וההתחלה היא יותר קלה, כמה שבועות נעסוק בהלכות נטילת ידיים. אז זה הסיבה ששינינו את הנושא. מקווה שכבר מחר יהיה פה טור מצולם. אני לא יודע אם צריך לצלם לכולם, יהיה על הבמה, מי שלומד, גומר ללמוד, מניח את זה על הבמה. בסימנים הראשונים אין הרבה בטור בית יוסף, אחר כך כשאנחנו מתקרבים לנושא של ברכות, הדברים הרבה יותר מסובכים, מקווה שנתמודד איתם ביחד. רק אומר כמה משפטים על צורת הלימוד. מאוד מאוד חשוב לנו לראות את הלימוד מתוך הבית יוסף. הרבה פעמים עולה שאלה למה אשכנזים פוסקים ככה וספרדים פוסקים ככה. אז אומרים, זה מחלוקת שולחן ערוך ורמ"א. אבל מאיפה צץ המחלוקת שולחן ערוך ורמ"א? מה המקור למחלוקת של שולחן ערוך ורמ"א? אם אנחנו לא רואים את הגמרא ולא רואים את הראשונים, אנחנו מתקשים להבין את המקור, למה יש מחלוקת. אם נראה את השולחן ערוך ואת הראשונים, זה הבסיס, זה היסוד. נוכל יותר להתחבר למחלוקת, להבין את המחלוקות שיש בין השולחן ערוך ובין הרמ"א, כי הרמ"א יש לו שיטת פסיקה אחרת מהשולחן ערוך. דבר נוסף, המקורות בגמרא הם נותנים לנו את היסוד, את היסודות לכל ההלכות. וכל מי שרוצה לדעת הלכה חייב לדעת קודם כל את היסודות. לכן מאוד מאוד חשוב לראות את הטור בית יוסף. רק אזכיר משהו טכני, בטור החדש לפעמים כתוב, גם כשם ראיתם, כתוב א', וא' קטנה ליד זה. אם כתוב א' וא' קטנה ליד זה, זאת אומרת שיש לנו כמה, שבבית יוסף מופיע כמה פעמים סעיף א', זאת אומרת ההתייחסויות לסעיף א', כי הבית יוסף לא מסודר לפי סדר השולחן ערוך שאנחנו מכירים. בטור החדש סדרו את זה לפי האותיות הללו, אז יש א', א', ויש א', ב', שזה גם כן סעיף א'. תמצאו, אתם רואים א', א', תראו גם יש א', ב', לפי גם א', ג'. אז פשוט צריך לדפדף בדפים לראות את ההמשך של הא'. אז זה הקדמה טכנית. מאוד חשוב להתמיד בלימוד הזה, גם אם זה קצת קשה, מי שלא הספיק לראות את הבית יוסף, מי שלא הבין לגמרי את הבית יוסף, מאוד מאוד חשוב לראות את המשנה ברורה. המשנה ברורה זה היסוד. גם פוסקים הספרדים, השולחן ערוך, משנה ברורה הוא הספר היסודי, אנחנו נביא את הפסקה הספרדית והתימנית, תשתדל גם, ונזכיר אותה בשיעור, מי שרוצה כמובן, יש לנו שעה לימוד, אפשר לקחת ילקוט יוסף, אפשר לקחת את כל ספרי הפסיקה האחרים ולהקדיש לזה, לחלק את הזמן, להקדיש לזה רבע שעה בסדר, לראות גם את הלקוט יוסף, חשוב מאוד ורצוי מאוד. אבל הספר הבסיסי של לימוד ההלכה זה המשנה ברורה, ביאור הלכה. עכשיו, מי שלא הספיק, מי שעוד פעם אני אומר, לא מספיק את הבית יוסף, לא נורא. החשוב הוא לעמוד בהתמדה במשנה ברורה, ואת המשנה ברורה לקחת, מי שזה ספר שלו, כמובן לקחת מרקר, ולראות שבתוך דיבור מתחיל אחד במשנה ברורה, יש הרבה הרבה נושאים. ואם אתה רוצה לזכור את הנושאים הללו, לסמן אותם בתוך המשנה ברורה, כדי שמתי שנפתח את המשנה ברורה פעם הבאה, נראה, זה הנושא הזה וזה הנושא הזה. אני אומר לכם כמה דוגמאות שהמשנה ברורה מביא, שהוא מדבר דברים, כאילו עוד הלכה בתוך הסעיף שהוא מזכיר. עכשיו ניגע ישר לנושא שלנו. נטילת ידיים. נטילת ידיים, אנחנו נתקלים איזה כמעט כל אחד, פעמיים ביום. אני מדבר פה על נטילת ידיים של סעודה. והרבה אנשים לא מבינים למה נוטלים ידיים בכלל.
למה נוטלים ידיים? מאיפה צומח הנושא הזה של נטילת ידיים? אז המשנה ברורה בהקדמה שלו, בסעיף קטן א', מביא שתי טעמים לנטילת ידיים. טעם ראשון, משום שרח תרומה. שרח תרומה זה בגלל שבזמן שהיו אוכלים תרומה, אם התרומה הייתה מוכשרת לקבל תרומה, והכהן היה נוגע בה, אז הוא היה מטמא אותה. כבר היה אסור לו לאכול. זאת אומרת, אנחנו, מי שלא כהן, אנחנו נוטלים ידיים שאנחנו אוכלים לחם, בגלל הכהנים שהיו נוטלים לחם, היו צריכים לטול ידיים כשהיו אוכלים תרומה, כשהיא מוכשרת לקבל תרומה. זה באמת רחוק מאוד. אם זה הטעם, זה הטעם, שרח תרומה, אז חלילה, אנשים עלולים לבוא ולזלזל בנטילת ידיים, ולהגיד, מה לנו, אנשים שאינם כהנים, מה לנו בנטילת ידיים? אנחנו רחוקים מזה. מה לנו בתרומה בכלל? יכול לבוא כהן לומר, איפה אני ואיפה תרומה? אני גם תמה עכשיו. ובכל אופן, זאת תקלת חכמים, נטילת ידיים, תקלת חכמים, שחכמים הקפידו על הדבר הזה מאוד. זה משום שרח תרומה, והטעם השני הוא משום נקיות. ומה נפקמינה בין שני הדברים? דוגמה, אדם נטל ידיים ונגע בגופו במקום הזיעה, במקום מתונף, אבל לא תומה. אם זה משום נקיות, הוא חייב לטול ידיים, כי עכשיו הידיים שלו מלוכלכות. אם זה משום תומה, אם הוא יודע שהוא לא תימא את ידיו, ממילא לא חייב לטול. אז אם יש לי מציאות כזאת שאדם יודע שהידיים שלו תאורות, אף על פי שאף אחד בדרך כלל, מן הסתם, לא יודע שידיו טהורות, כי יש מושג שנקרא ידיים עסקניות, ידיים נוגעות בכל מיני מקומות, בלי לשים לב. אבל אם אדם שם לב, ושמר על תומת ידיו, שיותר נכון, שמר על טהרת ידיו, אבל הוא נגע במקומות שהם מלוכלכים קצת, אז השאלה היא האם הוא צריך לחזור ולטול או לא צריך לחזור ולטול, וזה נפקא מינה בשני הטעמים שהוזכרו בהקדמה של המשנה ברורה להלכות נטילת ידיים. על מה צריך, בעצם בנושא היום שעסקנו בו, זה על מה צריך לטול ידיים. הדבר הראשון, זה רק על פת. ולמה דווקא פת? אם זה משום נקיות, באמת לא מובן, למה דווקא פת? אבל אם זה משום שרח תרומה, אז בדרך כלל את התרומה, כמו שהזכרתי, אם היא לא הייתה מוכשרת, אם זה לא היה בא מגע עם מים, כהן שהיה לוקח תפוח תרומה, אם הוא לא בא במגע עם מים, הוא לא מקבל תומה. אז לכן, בדרך כלל, רוב הפירות לא היו מקבלים תומה, כי לא היו שוטפים אותם. לא היה מים זמינים כמו היום ששוטפים פירות. היו צריכים לשאוב את המים עם העיין. מי היה שוטף את הפירות? גם היו מנקים אותם מהאבק קצת ומניגו, וזהו. אבל לחם? לחם תמיד הרי בא במגע עם מים. תרומה, שזה דגן, דגן זה חיוב מהתורה, תמיד הוא בא במגע עם מים. ולכן, עיקר התקנה של נטילת ידיים הייתה דווקא על פת, על פת שהוא בא תמיד במגע עם מים, וזה עיקר אכילתו של האדם. לכן דווקא פת רגילה ולא פת הבאה בכסדין, שזה לא היה עיקר אכילתו ולכן לא תקנו על זה. עיקר אכילתו של האדם הייתה דווקא פת, זה מה שיוכלים, פת. פת תמיד מוכשרת לקבל תומה, כי אי אפשר היה לעשות פת בלי מים. אז תמיד הפת מוכשרת לקבל תומה, ובגלל זה שתמיד מוכשרת לקבל תומה, לכן עיקר התקנה של נטילת ידיים הייתה דווקא על פת. עכשיו, מה קורה במקרה שאדם אוכל פרי או ירק שהוא רטוב? את זה נראה מחר. זה נפקמינה מאוד גדולה, אדם אוכל זיתים, אדם אוכל מלפפונים חמוצים, שזה רטוב. אם זה רטוב, אם זה מדין שרח תרומה, אז אולי צריך גם כן ליטול ידיים, נראה את זה מחר. מחר נעסוק בשאלה הזאת, על נטילת ידיים לדבר שהוא רטוב במשקה. אבל עיקר התקנה הייתה לנושא, לפת, שזה היה עיקר האכילה של האנשים, וזה היה תמיד מוכשר לקבל תומה. עכשיו, כמה פת? אם ראיתם סעיף ב' וסעיף ג', כמה פת אדם אוכל כדי להיות חייב בנטילת ידיים? הרבה פעמים אדם רואה חברו שהולך עם איזשהו פת, אני יודע, עם בגט או משהו כזה, הוא אומר, תן לי ביס. לגבי ברכה, ברכת המוציא, הוא חייב לברך ברכת המוציא, כי בעיקר הברכה הראשונה צריך לברך אפילו על כלשהו. כל הנאה שהיא, אתה רוצה ביס מהבגט שלו, כנראה שאתה מאוד נהנה ממנו.
אבל מה עם נטילת ידיים? הוא אומר לך, לך תיטול ידיים. אתה אומר לו, מה? בשביל ביס. אז מי צודק? האם הבעל הבגט שאומר לך, לך תיטול ידיים, שבעצם הוא רוצה שלא תיקח ממנו את הביס? או שאולי, אולי אתה צודק, בשביל ביס לא צריך לתיטול ידיים. אז ראיתם סעיף ב' וסעיף ג'. אדם שאוכל פחות מכביצה, ייטול ודם ולא יברך. ומה הספק? משנה ברורה מביא את הספק. כיוון שאם אדם אוכל כביצה, כביצה זה שיעור שמקבל טומאה. אם אנחנו הולכים לפי הטומאה, לפי הטומאה, אז באמת פחות מכביצה, לא מקבל טומאה. אדם אוכל ביס, זה פחות מכביצה. אבל אם אנחנו מדברים על גבי חיוב ברכת המזון, חיוב ברכת המזון זה בכזית, וזה הספק פה. לכן אדם שאוכל פחות מכביצה, ייטול ידיו בלי ברכה. מה זה פחות מכביצה? אדם אוכל פרוסת לחם. אדם שרוצה לאכול פרוסת לחם אחת, זה פחות מכביצה. אם זו כוונתו, כוונת האכילה שלו, פחות מכביצה, צריך ליטול ידיים בלי ברכה. סתם הערה. הרבה אנשים בסעודות שבת אוכלים, נוטלים ידיים, ואוכלים קצת את החתיכת לחם שהאדם, שבעל הבית נתן לו במוציא. זו בעיה. בסעודת שבת צריך לאכול סעודה שעיקרה פת. צריך לאכול לפחות כביצה, לפחות לאכול כביצה פת. בהתחלה, תחילת הסעודה, או מינימום כזית לפחות, אבל לא להסתפק בחתיכה הקטנה שאדם אוכל. ומה קורה לגבי אכילה שפחות מכזית? זה סעיף ג'. משנה ברורה, השולחן ערוך אומר, יש מי שאומר שאין צריך נטילה בכלל. למה? כיוון שזה גם לא מקבל טומאה, וגם לא מברכים על זה בברכת המזון. ו... המשנה ברורה מביא פה מחלוקת, מחלוקת לאחרונים, התז ועוד אחרונים פוסקים שלא צריכים. לעומת זאת, לחם חמודות, המגן אברהם, פוסקים שכן צריך. מסכם המשנה ברורה ואומר, על כן נכון להחמיר. על כן נכון להחמיר. זאת אומרת, להחמיר, מה הכוונה להחמיר? ליטול ידיים, אבל כמובן לא לברך. אז גם אם אדם אוכל חתיכת ביס קטנה מהבגט של החבר, לכתחילה צריך איתו לדי. ודאי וודאי שלא יברך. פה המשנה ברורה באמצע הדיבור המתחיל בגימל, באמצע גימל, במשרה באמצע הדיבור, סעיף קטן יוד, הוא דן בעוד שאלה, ולכן כדאי לסמן את זה, לא תמרקרו את זה, לא תסמנו את זה באיזשהו צורה, לא תראו שהוא דן בזה. הוא דן בשאלה, מה קורה אם אדם אוכל חתיכת לחם, כדי להעביר חריפות שיש לו בתוך הפה, הוא אכל איזה פלפל חריף, הוא לא רצה איתו לידיים, לא רצה איתו לידיים, ואדם נמצא באמצע סעודה, אכל איזה פלפל חריף, וואלה, שורף לו בפה, שותה, לא עוזר לו, אומרים לו, תאכל חתיכת לחם, אז הוא אוכל חתיכת לחם. הכוונה שלו באכילה הזאת היא בכלל לא בשביל הלחם, היא רק בשביל להעביר את החריפות. אז המשנה ברורה אומר שאם הוא אוכל פחות מכזית במקרה כזה, ודאי וודאי שהוא לא צריך ליטול ידיים, והוא גם לא צריך לברך המוציא. כיוון שגם הוא, כל האכילה שלו היא פה, היא לא בשביל הלחם. הוא רק בשביל להעביר את החריפות. אם הוא אוכל יותר מכזית, אז פה באמת ראוי ליטול ידיים, אבל לא לברך. הנה, נושא שהמשנה ברורה דן בו. פחות מכזית, ודאי שבמקרה הזה הוא לא צריך לברך. אז אם כך, ראינו, בוא נסכם, ראינו שני טעמים למה נוטלים ידיים, אחד משום נקיות, אחד משום סרח תרומה. ראינו, דברנו על כך, כמה לחם צריך ליטול ידיים, אם אדם אוכל פחות מכביצה, ייטול, בלי ברכה, בגלל הספק, האם הולכים לפי הכמות, או הולכים לפי כמות הסעודה שחייבים ברכת המזון, או לפי הטומאה שזה כביצה. אם אדם אוכל כביצה, אז הוא ודאי שהוא חייב את הידיים עם ברכה. אדם אוכל פחות מכזית, יש מחלוקת, המשולחן ערוך מביא ואומר, יש מי שאומר שאין צריך נטילה, משמע שככה הוא פוסק, אם הוא מביא את זה בשם, יש מי שאומר ככה. ולעומת זאת, המשנה ברורה מביא פה מחלוקת האחרונים, והוא אומר, ראוי להחמיר ליטול, מי שלא נוטל, יש לו גם על מי לסמוך. כל זה בתנאי שאדם אוכל את זה בצורך אכילה. אבל אם אדם אוכל את זה בשביל להעביר חריפות שיש לו בתוך פה, אז פחות מכזית, ודאי וודאי שהוא לא מברך, ויכול להיות שגם יותר מכזית, אין לו מקום להחמיר עד כביצה. אז זה הנושא הנושא, כמו שאמרנו, מחר נדבר על נושא של נטילת ידיים, אני אפרסם גם לדברים אחרים שאינם פת, כגון אדם שאוכל ירקות או פירות שהם רטובים. פה נעצור רגע את נושא נטילת ידיים ונעסוק קצת, יכול לסגור את ה... נעסוק קצת בנושא של השביעית. ביקשו ממני לדבר על להזכיר עוד פעם את נושא השביעית בישיבה.